קצת שינינו את זה ואנחנו צריכים לזכור את כל השיר בעל פה. אנחנו עכשיו נעשה לך את זה. מבטיח, אוהב אותך. ורק שתדע, אני עשיתי לך את השיר הזה רק בשבילך. כי אני יודע שקשה לך בלעדינו, ואתה עובד מאוד קשה. הולך לארצות, מציל אנשים. אבא, אני אוהב אותך. ותזכור, כולם כאן לצדך. גם אני. 2, 3 הגעתי פעם אחת בחוף, מצאתי שעון מקצועות, רציתי להביא אותו, אבל הוא לא רצה בכלל. רציתי להסביר לו גם שהכל זה רק בזכותך, אתה יכול בכלל לנצח הכל לבד, ואף אחד לא יכול עליך לעשות את הכל. לך יש קסם גדול שהופך אותי לילד טוב.